תשמור על הפה שלך. אתה מדבר על חכמי ישראל, אתה מתעסק עם הקדוש ברוך הוא ישירות. העונש שמה זה מיידי, כמו שגמרא מספרת גם בסרט ברכות אותו דבר. רב נחמן בר יצחק בהלוויה שלו, גם כזה מישהו דיבר עליו, נפל, אומרת הגמרא, נפל מלמעלה. חתיכת גזע, בזע למוח, חתך לו את המוח לשניים. גם שם הגמרא כותבת, שאני קוצובה מרבנן דקוצ'ה בריחו טבע לי ביקרה. אז הבן אדם משחק, מה אתה משחק, מי אתה משחק, חושב חברים שלך? אתה נורמלי? מדוע הסיפור שמרן הרב עובדיה היה בבית שלו בזמנו, היה בבית והיה יושב לומד. עשו אספת דיירים. אמרו שהרב יבוא לאספה, אמרו הרב לומד. הייתה איזו שכינה אחת, חילונית. מה זה? מה הוא? זה בגלל שהוא לומד, הדתיים האלה, מה לא יכול להגיע? ככה היא צעקה. הרב שמע שיש בלגן, הרב ירד. הרב ירד למטה, אבל האישה הזאת, כשהרב ירד למטה, האישה הזאת נהייתה משותקת, לא יכולה לקום מהכיסא. זהו, נתפסה. והיא כבר חלטה מה קרה. היא התחילה לבכות וקשה סליחה מהרב. הרב אמר, תראי, את ביטלת אותי מתורה ואת ביזית אותי. אמר, תראי, אם תקבלי על עצמך, לא לדבר אותה לתלמידי חכמים, ולא להפריע ללמוד תורה, אני אתפלל לך שתהיה בריאה. היא בכתה, היא ביקשה סליחה, פלל עליה, כמה הלכה הביתה. עושים שחקים, מי אתם שחקים? חברים שלך? אמר לו, זה... איך הגמרא אומרת במסכת גיטין? שם הגמרא אומרת על הפסוק, אל תגיעו במשיחי ובנביאי אל תראו. מי זה משיחי? כמה משיחים אתם מכירים? היום יש מלא, כל אחד אומר, אני המשיח, אני המשיח. אתה הולך לתל אביב, אני המשיח. פעם מישהו בא אליי, לישיבה פה, אומר לי, אני המשיח. אמרתי לו, טוב, יאללה, נו, תגאל אותנו, מה אתה מחכה? אני המשיח, תעשה משהו. נגמר לו הבטריות. לא עובד. לא יודע, השלט לא עובד. מה, נתווכח איתו, אתה לא המשיח. אמרתי לו, יופי, טוב שבאת. חכים לך, איפה אתה? יאללה, נו, תקע בשופר גדול. אפילו שופר הוא לא הבין. זה משיח, משיח בלי כלי עבודה. זה משיח, קולקל, לא כלום. מה זה אל תגיעו במשיחי? אתה אומר, מה אומרת? אל תגיעו במשיחי, אלו תלמידי חכמים. כל מי שמעיז להתעסק איתם, הוא מתעסק עם החיים שלו. עם מי אתה משחק? מה, אתה נורמלי? משעמם לך בחיים? איך אבא שלי אומר לי? מגרד לך הגוף. תגיד לי, מגרד לך הגוף, בא לך לקבל כאפות. עזב! מה אתה מתעסק? אין לך עם מה להתעסק? לדעת, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד, מאוד מאוד בכבוד הצדיקים. אדם צריך לדעת, לכבד. אלה תופסי התורה, אלה מעבירי התורה, אלה שלוחיו של מקום. כל העובר על דברי חכמים, חייב מיתה. אתם יודעים מה זה כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה? חייב מיתה.